תרגיל מספר 3, אנחנו רוצים למצוא לכמה x שווה בהכרח. יש לנו פה בעצם איזושהי משוואה, אז בואו נפתור אותה. יש לנו בעצם 2 חלקי a פלוס 4, זה שווה ל-8 חלקי 4a פלוס x. לזכור, צריך למצוא כמה זה x. איך נפתור את המשוואה? נעשה הכפלה באלכסון. אנחנו נקבל 2 כפול 4a פלוס x, זה שווה ל-8 כפול a פלוס 4. נפתור מה שיש לנו פה, נקבל 8a פלוס פעמיים x, זה שווה ל-8a פלוס 8 כפול 4 פלוס 32. בואו נמשיך, 8a ו-8a מתקזזים, נקבל שפעמיים x שווה ל-32, נצמצם עכשיו ב-2 כדי למצוא את ה-x, נקבל ש-x שווה ל-16, ונוכל לסמן את תשובה 4.